מה הולך חברים וחברות? אני מוזוקי והיום אנחנו הולכים לפתוח שני מארזי קלפים מאוד מאוד חדשים ומגניבים. בולטון וי, קרטון חלב, הפעם של פרופסור יוניפר, היה פעם כזה של מריני ולא יצא לי לפתוח אותו, אז תודה רבה לאינטרנשיונל קולקטיבס על המתנות האלה ובואו נפתח אותם. שנייה לפני שנתחיל, אני יודע שהמצב בארץ מאוד מאוד קשוח וקשה, היה לנו זקה פה לא, ממש לפני איזה שעה. חברים, תשמרו על עצמכם, תהיו בקרבת ממד, ואני מקווה שהסרטון הזה יעזור לכם להעביר את הזמן טיפה יותר בכיף. מעבר לזה חברים, ב-22 לאוגוסט הולך להיות כנס הפוקימון הכי גדול שהיה בארץ, זה בסינמה סיטי בראשון לציון, אני אהיה שם, יהיה שם הדרכה שלי, יהיה שם עמדות משחק, תהיה שם הרצאה שלי, יהיו פתיחות קלפים, ותבואו להגיד שלום, יהיו עוד המון המון הפתעות ופרסים ודברים שיחלקו לכם, אז תגיעו, ב-22 בראשון לציון סינמה סיטי. אוקיי חברים, אז אלה הדברים שלנו היום. ארסיוס כאן לתת לנו מזל, אז יש לנו את הקרטון חלב שאנחנו נראה לי נשאיר אותו לבסוף, ואת הקופסה של בולטון וי השואוקייס. אם אתם זוכרים פעם אחרונה פתחנו אחד כזה של פיקאצ'ו, או הוא כאן מחליק לנו. אני כבר רואה ברילנט סטארס מאחורי תמונה של ארקיוס עליו, הרבה זמן לא פתחתי ברילנט סטארס, אולי נוציא איזה ארקיוס או צ'אריזארד כי לא יצאו לי. יש לנו את הקרב של בולטון וי, אני חייב להגיד שבהתחלה שמעתי בולטון לא התלהבתי, אבל הקרב מהמם ברמות, ממש ממש יפה. בריליאנט סטארס, הרבה זמן לא פתחנו בריליאנט סטארס, בבריליאנט סטארס יכולים לצאת דברים מטורפים, צ'אריזארדים, ארקיוסים. אני מנסה לחשוב אם הוצאנו אלטרנט ארט מבריליאנט סטארס ואני חושב שלא הוצאתי. אסטרל ריידיאנס היה מאוד מאוד מזל בשבילי, הצלחתי להוציא שם הרבה דברים שווים, אבל בריליאנט סטארס לא כל כך. הנה הקוד בשבילכם, קדימה, אנרגיית חשמל, בואו נעשה את זה חברים, בואו נוציא איזה משהו מטורף הפעם. ויברבה, סטרלביה, כל אביה, מופרנו, שרובי, ריולו, סטארלי, ספיריטום, יש פה גם את הגלרי קולקשן חברים, אל קרימי ופרופסור זריסרש. והחבילה הבאה שיש לנו כאן היא בריליאנט סטארס, עוד אחד, קדימה, אולי פעם יהיה לנו קצת יותר מזל. אנרגיית לחימה, גרוטל, ברי, לנק, רפינג', פיפלאפ, אוי, פורליון, דאסקול, אקזקיוטור, ריברסולו, ומאחורה וורמדן. אז לא הרבה מזל עם ברידנט סטארס, ומאחורה יש לנו רבל קלאש. אוקיי, והנה הקוד לקופסה, רבל קלאש. לא מהסטים המרגשים, אבל יש פה קלף שאני מאוד מאוד רוצה, קלף פולארט של ניינטיילס שיוצא מהסט הזה. ואני אגיד לך את האמת, בסט הזה, את הסט הזה לא פתחתי, לא פתחתי אותו כמעט בכלל. אני חושב שפתחתי פחות מ10 בוסטרים שלו בטוטל, אולי דברים שיצאו פה ושם בתוך מארזים. אז אם נצליח לקבל איזה משהו מגניב, זה יהיה מגניב. אני אפילו לא מכיר את הקלפים פה. אלקטרוד, אוקיי, כל מיני כלי עבודה, סורסקין, מג'יקאר, איזה ארט מגניב, מדיטייט, מילסרי, גראולה, לוקס ריי, ריברס הולו, לוקס ריי, סליחה, או, סינדר אס וי, נייס, הוא גם מעל האריזה. טוב, אז זה היה השואוקייס של בולטון, ועכשיו אנחנו הולכים לקרטון חלב הזה, שאתם לא תאמינו כמה דברים יש בתוך הקופסה הקטנה הזאת. בואו נפתח את זה, אני מאוד מתרגש. ואנחנו נתחיל להוציא מפה דבר דבר, יש פה כבר, וואה, חברים, זה דק בוקס של ג'וניפר, בתוכו יש בוסטרים, אנחנו עוד שנייה נפתח את זה. נראה מה עוד יש לנו כאן. יש לנו כאן קלפים, אנחנו לא יכולים לראות אותם עדיין, אנחנו נפתח את זה ממש עכשיו, זה הקוד בשבילכם. ויש לנו כאן פרופסור ג'וניפר ריסרצ', נראה לי שזה 3 פעמים. ומאחורה, או וואו, איזה קלף מדהים, הוא מהמם ברמות, הוא אוף סנטר ברמות, אבל הוא מהמם, וואו, איזה צבעים יפים. גם פרופסור ג'וניפר היא מהפרופסוריות המגניבות. יש לנו פה עוד דברים חברים, יש לנו כאן סליבים, הסליבים של פרופסור ג'וניפר, איזו תמונה יפה, מהממת, אם אין לכם אותה מספיק פעמים פה אז הנה. ובואו נראה מה עוד יש לנו כאן, יש לנו כאן את הקוביות, כרגיל, כמו בתוך אליט טריינר בוקס. ואם אני זוכר נכון, יש לנו כאן עוד כמה דברים, יש לנו כאן פויזן, וואו איזה יפים הם, כאילו יותר יפים מבית אליט טריינר בוקס. ומטבע של פרופסור ג'וניפר, אני מניח שפשוט תפתח את זה ונוציא חפיסה חפיסה ונראה מה הולך פה. מאוד מתרגש, נראה שזה בריליאנט סטארס מקדימה, אז אני חושב שאולי נתחיל מאחורה, אולי נתחיל מאחורה כדי לגוון קצת. יש לנו כאן צ'ילינג ריין, יש פה 7 בוסטרים, אני רואה שיש לנו פה מבחר משונה ומגניב, אז לכו תדעו, אולי יצא לנו איזה משהו מטורף. ואנרגיית עשר, פפות,
הוני אנרג'י, חברים, מי הולך להגיע בכנס, לכנס ב-22 באוגוסט? הולך להיות מטורף לחלוטין, תבואו להגיד שלום, בנט, ריבר סולו וגולר. והחפיסה מאחורה זה, Evolving Sky, זה חפיסה שתמיד כיף לפתוח. יש בה מלא איבים, מלא דרקונים. ובלי קשר לזה, כמו שאמרתי מקודם, באירוע, ב-22, אני הולך לפתוח בוסטר בוקס ביחד אתכם שם, אז אם אתם רוצים לבוא ולפתוח איתי איזה חפיסה או שניים, זה טוב, מאוד טוב. תמיד, בחלק מהסטים אני מסיימים את זה הפוך, שזה כאילו סופר מתסכל, אבל זה בסדר. כאילו אין מה לעשות. אוקיי, רייזינג, תן לי איזה פול ארט יפה, אני אפילו לא מבקש אלטרנט ארץ, כי אני יודע כמה הם מטורפים לשלוף אותם, אבל תן לי איזה משהו מטורף כזה, איזה פול ארט גרידוס נגיד. משהו שבאמת בא לי. אורגן רולה. אופה, דרקוזולד וי, יש לי אותו כבר, מאובן. נייס. והחפיסה הבאה שלנו הוא פיוז'ן סטרייק, וואו, כמה זמן לא פתחנו פיוז'ן. אומייגאד. גם בפיוז'ן יש קלפים מטורפים. מאוד קשה לשלוף אותם. אם הייתי צריך להגיד מה הקלף שאני הכי רוצה מהסט הזה, זה אובייסלי האספיון אלטרנט ארט. להיות איתכם ריאלי, אני לא בטוח שהוא יצא לנו. להוציא אלטרנט ארט מהסט הזה זה די פסיכי, למרות שהוצאנו כבר איזה שניים או שלושה, אני כבר לא זוכר. הסט יצא בדצמבר ואנחנו כבר באוגוסט, כאילו... ליטרלי אוגוסט, שזה לא נורמלי. טוטו דאי, בנירי, קלובופוס, טיינמו, זורה, גרבדור ריברס סולו, וואו, וימאקס גנגר בויז. וואו, איזה קלף מגניב. זה לא אלטרנט ארט, אבל זה עדיין מגניב לאללה ואין לי אותו. הישר לסליב. ובואו נראה מה עוד יש לנו כאן מאחורה, עוד פיוז'ן סטרייק, הפעם עם בולטן שפתחנו את הקופסה שלו מקודם. אני חייב להגיד שהוא נראה הרבה יותר טוב בכל האיורים האלה מאשר במשחק עצמו, במשחק עצמו הוא נראה קצת חסר נשמה כזה, שופה מפריע לי להקליט. ובואו נראה אם המזל שלנו עם פיוז'ן ימשיך, אני יודע שזה סט אחד מהקשים בסורד ושילד, ומשום מה אני לא מפסיק להפגיז עם פיוז'ן סטרייק. ווילפיש, וולפיקס, צ'נסי, זיגזגון, מת עליו. ובואו נראה אם המזל שלנו ממשיך. אומייגאד, סרינה וי, לטס גו. חבר'ה, המזל שלנו עם פיוז'ן לא מפסיק. עוד שלושה בוסטרים ששלושתם בריליאנט סטארס. קדימה, ארקיוס, אל תגיד לי שאנחנו נפתח חמישה בוסטרים היום של בריליאנט ולא נקבל כלום. קדימה. אוקיי, ויסטה. עשיתי אמבישן, יש קלף מטורף שלה עם גארצ'ום, אבל הוא בעצם באסטה. פתאום נזכרתי. למרות שהיה ממש מתאים לו להיות כאן, אני לא יודע עליי, כל הצ'אריזארדים והדברים המטורפים שיש בסט הזה. אוקיי, פורליון ואייסקיו ומאק לוקסיו, ריולו, סטארלי, שהוא פה ברקע, ספיריטום, פורליון, יוצא לנו את אותם פוקימונים ואין לנו עדיין טריינר גלרי, קולאפ סטדיום וקרימינון הולו. חברים, הזדמנות אחרונה להציל את המצב, הוצאנו כבר את גנגר שזה היה מגניב רצח, אבל בריליאנט סטארס, תן לי לפחות איזה צ'ארליזארד פול ארט או איזה משהו מגניב, אני לא מבקש אלטרנט ארט, אני בחור פשוט, אני רוצה פול ארט, פול ארט צ'ארליזארד, הייתי רוצה את הפול ארט רייצ'ו אבל המנדב המלך הביא לי אותו. הזדמנות אחרונה להיום, וגם הסט הבא שהולך לצאת בתשיעי לתשיעי הולך להיות הסט הכי מטורף של סורד ושילד, כי יש בו את אירודקטייל באיזה חמישה קלפים שונים, ואנחנו הולכים לעשות מצוד אחרי הפוקימון האהוב עליי. גם עכשיו אנחנו עושים ריצה בסורד ושילד רק עם אירודקטייל, אז בינתיים זה כיף בטירוף, אנחנו נמשיך לקרוב את הלייב הבא. גיבל, טראפינג', קדימה חברים, תעשו לי מזל. אקזיקיוט, סטארלי, קדימה קדימה קדימה, משהו טוב, שרומיש, כפפות, ו... או, ווימזיקוט ויסטאר, יצא לי אותה כבר 12 פעם, לא נורא. חברים, תודה רבה שצפיתם בסרטון, אם נהניתם תעשו לייק או סאב, אני מאוד מאוד אשמח. מעבר לזה, תגיעו לכנס שהולך להיות ב-22 בסינמה סיטי ראשון לציון, אני אהיה שם, יהיה מגוון פעילויות, תבואו, יהיה אדיר. אוהב אתכם, ועד הפעם הבאה, בויז. פיס.